ערב טוב, פייסבוק, לייב, פעם ראשונה, שלום לכולם. כיף לנו למי שנמצא פה. אנחנו תכף נתחיל לראות יותר ויותר אנשים. אנחנו נחכה קצת כדי שיתווספו לנו יותר ויותר אנשים. כרגע אנחנו לא יודעים בדיוק מי כן רואה אותנו ולא רואה אותנו, אבל אני מאמין שמי שצריך להיות פה נמצא פה. תוכנית ראשונה מסוגה, לייב ראשון, תהיה פה סדרת תוכניות נוספות מדי שבוע ביום ראשון 8:30. הפעם התוכנית עוסקת בנושא של זוגיות, אהבה, משפחה. אנחנו ניגע במספר נקודות, מספר נושאים מאוד מאוד חשובים בעיני המשקפיים שלי כנומרולוג. איתנו נמצאת גם רעות שדה, אני עורכת דין ומגשרת, יש לי משרד עצמאים ביבנה, שזה עיקר ההתמחות שלנו, וננסה לשלב. כן. אז בכל מקרה, קודם כל שוב, שלום לכולם, יום ראשון, 24 לדצמבר, לייב ראשון, אני כבר רואה שיש לנו לא מעט אנשים, אז קודם כל 24 לדצמבר, יש לנו פה קריסמס, אם אני זוכר נכון, אז בואו ניתן להם קצת שלג. כאות הזדהות, קבלו שלג, ראית איזה יופי, פעילי הטכנולוגיה. אז כמו שאמרתי, תוכנית עוסקת בנושא של יחסים, זוגיות, אהבה, משפחה. במהלך התוכנית אני יעלה מספר צופים, בין אם זה יהיה דרך המחשב או דרך טלפון, אנחנו נעשה את זה בהמשך. ונוכל לענות על שאלות שלכם, אני אענה על שאלות, ראות תענה על שאלות. ולפני שנתחיל, אני רוצה מספר נקודות מסוימות, פשוט להניח אותם רגע אחד על השולחן כדי לקבל איזשהו מושג, פחות או יותר, מה קרה, מה קורה ולמה אנחנו הולכים מבחינת מוסד הנישואים. אז המצב בישראל הוא בסדר מינוס ביחס למדינות אחרות. הסטטיסטיקה באה ואומרת שעד 38% עתידים לפרק את התא המשפחתי בפעם הראשונה. פי שתיים מזה, קרוב ל-68% עתידים לפרק את התא המשפחתי בפעם השנייה. זאת אומרת שבעצם לא למדנו כלום מהפעם הראשונה. הנתון הנוסף שהוא עוד יותר מדהים משתי הנתונים האלה, זה שכמעט 90% מיזמי הגירושים הם נשים. עכשיו, אני לא מדבר כרגע על מסיבות, אנחנו לא עוסקים כרגע במי השם, במי עשה למי, בלמה זה קרה ואיך זה קרה, הנסיבות כרגע לא מעניינות, אנחנו עובדים כרגע או מתייחסים לעובדות עצמה. והעובדות הם מן הסתם מבחן התוצאה, זאת המציאות, והעובדה הספציפית הזאת העלתה לי בכל אופן שאלה מאוד מאוד עיקרית בכל הסשן הזה, מה בעצם קורה פה מבחינת ההבנה של איש ואישה, זאת אומרת, איך אנחנו בעצם מגיעים למצב כזה, ואני עוד פעם חוזר ואומר, אין פה האשמה של צד אחד כנגד צד שני, והנסיבות שוב פעם הן לא העניין פה, אלא העובדה, העובדה עצמה שכמעט 90% מיזמי הגירושים הם נשים. הנתון הזה מאוד מדהים, הוא מעורר דאגה רבה, והוא